שלום לכולם, כאן דוקטור יצחק דרימר, מקווה שאתם בטוב. אנחנו נמצאים בזמנים מאוד מאוד אתגריים. אולי הכי אתגריים בתולדותינו, אנחנו כבני אדם עכשיו, בחיים עכשיו. והבריאות שלנו היא עכשיו תלויה, בואו נגיד, על חוט השערה. למה? כי רוב האנשים נמצאים היום בסטרס. כאשר הבריאות שלנו היום נמצאת על הקצה שלה, ואנחנו עוברים תהפוכות כלכליות והפחדות, ואנחנו עוברים פה מסע מאוד מאוד מאתגר. התפקיד של הרפואה האולטימטיבית הוא קריטי. מה זו רפואה אולטימטיבית? מה זה רופא אולטימטיבי? כשאנחנו מסתכלים היום על הרפואה, אנחנו מסתכלים על כל מיני סוגי רופאים, כל מיני סוגי מטפלים. מה שאנחנו עשינו עם הרפואה האולטימטיבית, אנחנו לקחנו 5 סוגי רפואה, והבאנו אותה לאחד, לאחת. אחד הוא הרופא, אחת היא הרפואה. רפואה קונבנציונלית, כל ההבנה שמתוכה. רפואה כירופרקטית, אוסטיאופתית, עמוד שדרה, מערכת עצבים. רפואה ביוכימית, כל מה שצריך לדעת על תזונה, תוספי מזון, תרופות, אוכל, שתייה וכל השאר. רפואה פסיכולוגית, פסיכולוגיה מיידית, לדעת, להבין, את נפשו, את הסייקי של האדם. רפואה קוונטית, רפואה אנרגטית. כל 5 עמודי תווך האלה, הם חשובים מאוד ליכולותיו של הרופא, רופא, מטפל, מטפלת שלכם, בזמן הקריטי הזה. בואו נעשה כך. ביום רגיל, בלי שום אתגר חיצוני, לא מלחמות, לא קורונה, לא שום דבר אחר. אפילו אז רוב האנשים נמצאים בסטרס. נמצאים בפחדים, נמצאים בלחצים. ואז הרפואה מספקת להם משהו מסוים שיחזיק אותם במצב של הישרדות, במצב של חולי מבוקר. היום, כשאנחנו נמצאים בתהפוכות משמעותיות יום כן יום לא, כל יום, כל היום, בסטרסורים מאוד מאוד גבוהים של טלוויזיה עם המון המון אינפורמציה שפוגעת בנו, עלולה לפגוע בנו, ובואו נניח מציאות שאנחנו לא שמחים בה, ויש המון אבטלה, ויש המון פחד, ויש עוד דבר אחד מאוד מאוד קריטי, קוראים לו אי ודאות. אז במיוחד אז, התפקיד של הרפואה האולטימטיבית הוא קריטי. התפקיד של הרופא, רופא, מטפל, מטפלת, הם קריטיים בהבנה של זה, ולתת מענה משמעותי מאוד מתוך הרפואה הזאת. זה מה שאני בעצם מביא לכם, את הרפואה האולטימטיבית, את כמה זוויות שהאדם עשוי ממנה, ובכך לתת מענה מעמיק יותר, משמעותי יותר, דרך הרפואה האולטימטיבית, לבריאות שלכם במצב האתגרי הזה. לראות איך התזונה שלכם בונה אתכם ולא פוגעת בכם ולא הורסת אתכם ולא מכניסה אתכם לדלקתיות, לחומציות, לחולי, להשמנת יתר, במיוחד שנמצאים הרבה בבתים ולא יוצאים והלאה והלאה. איך מצב העמוד השדרה שלכם, שאנחנו יושבים עכשיו הרבה, מתאמנים פחות, נמצאים במתח רב יותר, איך העמוד שדרה הזה משרת אתכם? האם הוא ננעל ופוגע בהעברת מסרים בין המוח לבין הגוף שלכם, לבין הבריאות שלכם? או שהוא משוחרר, נע בקלות, זז טוב, מקוונן, ואתם בריאים בעקבותיו, לא פצועים בעקבותיו? איך המערך הנפשי, רגשי, מנטלי, רוחני שלכם? האם הוא משופר? האם אתם עמידים יותר? האם אתם מחוסנים יותר? איך המצב התוספתי מזוני שלכם מדויק? האם המצב האנרגטי שלכם מדויק? האם אתם מרגישים חזקים, ערים, תורמים, שמחים למרות המצב? או שאתם נמצאים בדכדוך שהולך ומעמיק, והרמה האנרגטית שלכם יורדת והולכת. כאן אנחנו מביאים במרכזים שלנו את הרפואה האולטימטיבית. לוקחים כל אחד לגופו של עניין, כל אחד עם מחלותיו, צרותיו, בעיותיו, ויודעים להגיע לשורש הבעיה שלו דרך השטחים שבו הוא הכי חלש, והוא צריך שם תחיר עזרה, תחיר בעזרה, EO. ולזה נועדנו, וזה מה שאנחנו נותנים לכם.
אז אם אתם זקוקים לכל דבר דרך הרפואה האולטימטיבית, אנחנו נגישים לכם. המרכזים שלנו פתוחים למענכם בירושלים, בתל אביב, לטלפון, לשאלה, להתייעצות, לטיפול בכל תחום של הבריאות. אנחנו למענכם. שיהיה לכם יום מקסים, עוצמתי, תהיו חזקים, תחזיקו מעמד, לא רק בהישרדות, אלא גם בהתפתחות, במיוחד בימים אתגריים אלה. תודה רבה לכם.